בטהובן, בטהובן, אתם מכירים את בטהובן, נכון? היה קם כל בוקר, מכין לעצמו קפה, היה מקפיד, היה לו טקס. כל כוס היו צריכים להיות שם 60 פולים בדיוק. פולי קפה, כן? בדיוק 60. אז היה מתיישב בשולחן שלו, מחבר מוזיקה עד 2-3 אחרי הצהריים, אחרי זה היה עושה הליכה ארוכה, ולוקח איתו עיפרון וכמה גיליונות של תווים, כדי לעלות על הכתב כל רעיון שיעלה במוח שלו בדרך. ומדי ערב אחרי ארוחה, הוא תמיד היה מקפיד לשתות בירה, היה מעשן מקטרת, עולה לישון לא יותר מאוחר מ-10. כל יום אותו דבר, זה השגרה של בטהובן. אנטוני טרולופ, הוא עבד במשרה מלאה בדואר. הוא שילם לבחור שיעיר אותו כל יום בשעה 5 בבוקר. ב5:30 הוא כבר היה יושב לשולחן הכתיבה, ועד 8:30 לא זז מהשולחן הזה. הוא הקפיד לנפק 250 מילים כל רבע שעה. בדרך הזאת הוא כתב 47 ספרים, רומנים. הרבה מהם בהיקף של רומן, בהיקף של 3 כרכים ועוד 16 ספרים אחרים. ככה כל יום. כל יום קם מ5 עד 8:30 ותראו איזה הספק. הפילוסוף הנודע עמנואל קנט, הוא נודע בשגרת יומו הדייקנית. מה הוא היה עושה? סיפר הנריך היינה. קנט היה קם, שותה קפה, כותב, מרצה, אוכל, יוצא להליכה, כל דבר בזמן שלו ובמועד שלו. שהשכנים של קנט ראו אותו יוצא מהבית שלו עם המעיל האפור שלו ועם המקל ההליכה, ידעו אם אנחנו נסתכל בשעון עכשיו בדיוק 3:30. הם ידעו אם אנחנו רואים אותו יוצא, נסתכל בשעון 3:30. הכל מדויק, הכל מדויק. הפרטים האלה ועוד הרבה פרטים, אם עוד אפשר להביא 150 דוגמאות, מופיעים בספר של מייסון קרי, פולחנים של יום יום. איך גדולי המוחות מפנים זמן, מוצאים השראה ויושבים לעבוד. נתן שם הרבה דוגמאות. המסר בספר הוא פשוט. לרוב האנשים היצירתיים שאנחנו מכירים בעולם, הגאונים האלה, יש הרגלים קבועים. סדר היום השגרתי שלהם הוא הקרקע שמנביטה את הזרעים של היצירתיות. שימו לב לפרדוקס, האנשים האלה הם חדשניים, הם חלוצי דרך, הם פורצי דרך, הם גאונים, אבל חיי היומיום שלהם בדיוק הפוכים מזה. הם שגרתיים עד כדי טקסיות ושעמום, משעמם לגמרי, הכל אותו דבר. למה? איך אומרת האמרה הידועה? גאונות זה 1% השראה ו-99% השקעה. ככה אומרים. היצירות הגדולות הן כמעט תמיד פרי שנים רבות של שעות עבודה ארוכות ושל תשומת לב לפרטים. מעניין שאנחנו אומרים בשפה העברית, בשפה היהודית, אנחנו אומרים עבודה, לא רק על העבודה פיזית, אלא גם על עבודת השם, אנחנו קוראים לעבודה. למה קוראים לעבודה עבודת השם? כי מה שנכון באומנות, במדע, בעסקים, בתעשייה, הוא נכון גם בחיי הרוח. כדי לצמוח מבחינה רוחנית, בכל דרך, אתה חייב מאמץ מתמשך ושגרה יומיומית, עבודה. גם בעבודת השם צריך עבודה, צריך שתהיה שגרה. זה היסוד של המדרש המאלף, שיש מדרש שמדבר על 3 תנאים שהם גדולים בתורה, ושאלו אותם, מה הדבר הכי חשוב בעבודת השם? איך אפשר להצליח? מה כלל גדול בתורה בעבודת השם שבעזרתו אפשר להצליח? בן עזאי אומר, זה ספר תולדות האדם, ביום ברו אלוהים אדם בדמות אלוהים עשה אותו. זה הפסוק הכי חשוב. בן זומא אומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה, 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 זה כל התורה כולה. בא בן אנס ואומר, ואהבת לרעך כמוך. קל להבין מה מצאו התנאים בפסוקים הידועים האלה. פסוקים כל אחד בפני עצמו, פסוק גדול. ואהבת לרעך כמוך, שמע ישראל, זה ספר תולדות האדם, בריאת העולם, פסוקים חשובים, דברים חשובים. מפתיע אבל, שבא עוד תנא אחד, בן פזי. בן פזי מביא פסוק מאיפה? מפרשת השבוע שלנו. את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. על מה מדברים? על קורבנות התמיד, שהם מקבילות במציאות יום-יום שלנו למה לתפילות שלנו. לתפילת שחרית, מנחה ערבית, או במילים אחרות, שגרה. קביעות, כן, קביעות, שגרה של תפילה. כמו מי הלכה? כמו מי אמרו הדבר הכי חשוב? לא לקחו לא את בן אנס, לא את בן זומא, לקחו הלכה כבן פזי. דווקא כמו, לא אהבת להערכה כמוך. לא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אלא דווקא בן פזי. למה בן פזי? כי המשמעות בחירה של בן פזי היא ברורה. כל הרעיונות הנאצלים בעולם הם כענן פורח כל עוד שלא מתרגמים אותם לחיי מעשה, ועל ידי חיי מעשה מרגילים אותם ומכניסים אותם לתוך הלב. וזו הגדולה של היהדות. היא יכולה לקחת רעיונות גדולים וחזונות נשגבים ולהפוך אותם לדפוסים של התנהגות. ההלכה מעמידה מערכת של הרגלים קבועים.
שכמו אותם הרגלי יום יום של הגאונים של היצירה, שמארגנים את התודעה מחדש, מכניסים לחיים שלנו משמעות, והם משנים את הדרך שבה אנחנו מרגישים, חושבים ופועלים. שימו לב, רוב רובה של היהדות, אם בן אדם מסתכל עליה מבחוץ, ואפילו גם לפעמים לבן אדם שהוא שומר מצוות בעצמו, זה נראה לפעמים משעמם, שגרתי, חוזר על עצמו, לפעמים אובססיבי אפילו, למה? כי נתפסים לפרטים קטנים, בדיוק מה לעשות. אין פה דרמה, אין פה שום דבר, משהו השראתי. אבל ככה גם ממש נראים לרוב אורך הדרך, אם בן אדם עכשיו רוצה לכתוב איזה רומן שהוא סוער, הוא רוצה עכשיו להלחין איזה סימפוניה שהיא סימפוניה מיוחדת, אם הוא רוצה לשפר איזה יישומון שהוא כובש ולבנות איזה מותג שהוא שובר שוק, ככה הכל נראה. ככה הכל נראה. אנחנו במערב לימדנו את עצמנו לחשוב שהחוויה הדתית זה דבר שמציף אותנו כשקורה דבר שהוא חורג לחלוטין ממעגל החוויות הנורמליות שאנחנו רגילים אליו. כמו הרי שמציף אותנו כשעלינו לראש ההר ואנחנו מסתכלים למטה במרחב הפתוח, אומרים, כולם חוו חוויה כזאת, חוויה שהיא מרוממת, אבל זה כל מה שהם חוויות. הן מקננות בזיכרון, אבל הן לא חלק מחיי היומיום שלנו. הן לא שזורות ברקמת האישיות שלנו. אין להן השפעה על המעשים שלנו, על ההישגים שלנו, על מה שאנחנו באמת. הן לא יכולים להשפיע. היהדות מבקשת להפוך אותנו למה? לאומנים יוצרים. שהיצירה הגדולה ביותר זה החיים שלנו. ולשם כך נדרשים הרגלים של חיי היומיום. שחרית, מנחה, ערבית. האוכל שאנחנו אוכלים, איך אנחנו מתנהגים בעבודה, איך אנחנו מתנהגים בבית, איך אנחנו נכנסים לשירותים, ומה אנחנו עושים באמבטיה, חיי האישות שלנו, הכל. ככה היהדות מרגילה אותנו, תתרגל, מכניסה בנו דפוסי התנהגות, כדי שאנחנו יודע מה לעשות. היום אנחנו יודעים באמצעות הסריקה של, יש כל מיני מכשירים, יש PET, יש את ה-MRI, יש כל מיני מכשירים שהם בודקים את הגלים של המוח, אז היום יודעים אחרי מחקרים שתרגול רוחני חוזר ונשנה משנה את הארגון של המוח. והוא גם מקנה לנו חוסן פנימי, הוא הופך אותנו למכירי טוב, הוא נותן לנו תחושת אמון בסיסית, מאיפה באנו, מה אנחנו עושים, הוא מעצב את הזהות שלנו, הוא עובד על אופן הפעולה והדיבור והחשיבה שלנו, הוא נותן לנו הכל, הרגלי המעשה הם לגדולה רוחנית, כמו שאימון לשחקן טניס, שהוא מתאמן הרבה, או כמו שסופר מתאמן על הכתיבה שלו, ככה גם עבודת השם היא עבודה, במלוא מובן המילה, במלוא הקושי, במלוא עמל, במלוא עשייה, במלוא התמדה. אם אתה מתרגל, אם אתה עושה את זה, אתה תעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו שצריך. זה מה שאמר רבי עקיבא, שהוא ראה טיפה אחר טיפה אחר טיפה אחר טיפה אחר טיפה, לא נגמר, זה בסוף חוצב בסלע. אז אם אנחנו נרגיל את עצמנו לעבודת השם בחיי היומיום, לדברים הקטנים שנראים לנו קטנים, אבל נתרגל אותם, ככה יהיה לנו יותר קל ויותר טוב, ונבין את המהות שלנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו רוצים באיזה השראה גדולה, פתאומית, שתבוא עלינו, אנחנו צריכים לעבוד על זה כל יום, כל השנה, אולי כל החיים. רק ככה היא תבוא. מסופר על שחקן גולף, ששאלו אותו, מה סוד ההצלחה שלך? איך אתה הגעת למקום הזה הגבוה? ענה, פשוט היה לי מזל. אבל מה שמצחיק הוא, ככל שהתאמנתי יותר, כך היה לי יותר מזל. כך הוא אמר, השחקן גולף הזה. ככל ש... אותו דבר לגבי בן אדם. ככל שגדול הרצון שלו בסיר רוחני, הוא רוצה להגיע למקום רוחני יותר גבוה, ככה נחוצים לו יותר השגרה וההרגל של ההלכה, הדרך היהודית האלוקית, מה שמטווה לנו התורה. ככה, ככה נעבוד הקדוש ברוך הוא. נתרגל בחיי היומיום למה שמורה... תורה זה ספר הוראה. נסתכל בספר הוראה, ואנחנו נגיע בעזרת השם לגדולות. תודה.